היי, משבתם? מחוז ירושלים, הכי תותחים בארץ. חשבתם לעשות עם זה משהו? כמו מה? משהו מעבר. משהו שמשפיע על הסביבה שלכם. משהו סוחף. משהו מספק. משהו שמעולם לא יצא לכם לחוות. משהו שתעשו עם החברים הכי טובים שלכם. אבל איך? הוועדות! מה? הוועדות! ועדת ממיתון. התנדבויות. מעגלי שיח. ועדת צ'קלים. פעילויות חוזיות. חשבתם פעם לכתוב כתבה? חשבתם פעם לתרום לקהילה? חשבתם פעם לדבר על הדברים שחשובים לכם? חשבתם פעם לשנות את מה שבאמת מפריע לכם? חשבתם פעם להפוך את המחוז למקום שכיף יותר להיות בו? בשביל זה אנחנו פה. תמיד. תפנו אלינו. תכתבו לנו. תיזמו. תיקחו אחריות. תנהיגו!